בגיל 40 אני עברתי משבר. ישבתי במרפאה עצובה, מושפלת, מובסת. כבר הייתי די הרבה שנים רופאת משפחה, היו לי אלפי מטופלים, אבל את עצמי לא הצלחתי לרפא. שקלתי יותר מ-100 קילו, ואני לא כזאת גבוהה, וידעתי שאף אחד לא יכול להציל אותי. לא רופא, לא דיאטנית, לא גורו. ידעתי שאין לי אף אחד שיכול להושיע אותי. וגם לא הבנתי למה הגעתי למצב הזה. למה הגעתי למצב הזה? הגישה להשמנת יתר בזמנו, וגם היום, היא שאכלת יותר מדי, לא עשית מספיק פעילות גופנית, והפתרון זה לאכול פחות ולהתאמן יותר. הדרך הזאת אף פעם לא עבדה, אף פעם, היא גם לא עובדת היום. מיליוני דיאטות בכל העולם הראו אי אפשר להחזיק בדיאטה דלת קלוריות לאורך זמן, ואי אפשר להישאר עם משקל שפוי בטווח הארוך דרך השיטה הזאת. ובאמת הבנתי שאם אני לא אטפל בסיבה לזה שאני העליתי כל כך הרבה משקל על הגוף שלי, אז אני לא אוכל להירפא, כמו שאם אני לא אטפל בסיבה של המחלות של המטופלים שלי, שזה סוכרת, פרקינסון, לחץ דם, לא משנה מה. אם אני לא אדע את הסיבה, אני לא אוכל לרפא אותם. יום אחד חברה שלי הגיעה אליי הביתה, והיא הביאה לי מגנט קטן לשים על המקרר, ולמעלה היא כתבה, זה לא כאן. אמרתי לה, מה זה לא כאן? אז היא אומרת לי, תגיד לי, מה את מחפשת במקרר? את מחפשת אהבה? סימפתיה? נחמה? זה יפתור לך איזו בעיה? חבל שלא שמעת את אמא שלי. לפני הרבה שנים אמא שלי אמרה לי, דינה, אם יש לך בעיה, אל תאכלי, אחרת יהיו לך שתי בעיות. וזה בדיוק מה שקרה. מה שהבנתי, שאני מחפשת במקרר משהו שלא נמצא. היא אמרה לי, חברה שלי, את אוכלת בגלל סטרס. סטרס, אתם כולכם יודעים, זה הלחץ, הדאגה, הפחדים, החרדה וכל הדברים האלה. והסטרס הזה גורם לי לחשיבה לא רציונלית. אני חושבת שזה עוגה תקל עליי, ובסופו של דבר, הסטרס הזה הוא שגורם להתנהגות שלי הכפייתית. לסטרס שלי, החברה שלי קראה בשם אחברוש. מה זה אחברוש? אחברוש זה ראשי תיבות של עייפות, כעס, בדידות, ריקנות או רחמים עצמיים ושעמום. ואז הבנתי שהרגשות השליליים האלה הם בבסיס של הרבה מאוד מחלות ותופעות, כמו התמכרויות. ואם אני רוצה להחלים, אני צריכה לטפל באחברוש. זה היה באמת ככה תובנה מאוד מאוד גדולה. הרגשות השליליים שגורמים להפרשה של חומרים בגוף שמזיקים לנו, כמו אדרנלין ונורדרנלין וקורטיזול, שגם משמין וגם מדכא את מערכת החיסון, זה בבסיס של התופעה או של המחלה שלי. ואני אומרת, הרזיה בדרך האופטימית, כי בסופו של דבר, אם אני מתקנת או אני מטפלת באחברוש הזה, אני יכולה להחלים. אם אני מטפלת בכעס או ברחמים העצמיים, בקבוצות של אלכוהוליסטים, אז יש להם כזה משפט, pour me drink, אני מסכן, תמזוג לי משקה. והבנתי שאם אנחנו מתבוססים ברחמים עצמיים או בביקורת, בשיפוט, בעצבות, אנחנו יכולים להיות חולים, כי לאורך זמן החומרים האלה בגוף יעשו אותנו חולים. ואני התחלתי לטפל בזה, הצטרפתי לקבוצות של אכלני יתר אנונימיים, לא יודעת איך אפשר להיות אנונימיים, אבל במשקל הזה, והקבוצות האלה מטפלות בדרך רוחנית. זאת הייתה הפעם הראשונה שאני בתור רופאת משפחה קונבנציונלית, אני חוויתי ריפוי בדרך רוחנית, והריפוי היה בקבוצה. זאת אומרת, אני הגעתי למסקנה שהקבוצה היא זאת שמרפאת, לא היה שם שום גורם מקצועי, וזה היה הריפוי של הבדידות. בדידות היא גורם סיכון מאוד מאוד משמעותי למחלות ולתמותה מוקדמת, וצריך לטפל בבדידות. עכשיו, איך מטפלים בבדידות? יונג אמר שאפשר להחלים מהתמכרויות, להיגמל מהתמכרויות באחת משלוש הדרכים. או דרך נס, שאלוהים ייגע בך, או דרך לימודים רוחניים גבוהים, או דרך קשר כנה ואישי עם חברים.
והבנתי שאם בן אדם רוצה להחלים, כדאי לו לטפח מערכות יחסים. איך עושים את זה? עוד משפט של יונג אומר, כל מה שמרגיז אותך אצל מישהו אחר, מספר לך משהו על עצמך. ואם אתה תגלה את החלק הזה בתוכך ותקבל אותו, תוכל לקבל גם את האנשים האחרים. אז כל מה שאני מתרגזת על מישהו, אני רואה את הדמיון אליי. למשל, אם קמצנים מרגיזים אותי, אז אני בודקת איפה אני קמצנית. אולי לא בכסף, אבל בהכרת תודה, בפרגון, במחמאות. וזה מה שהציל לי את החיים. אני היום יכולה לחבב את רוב האנשים כשאני רואה את האנושיות המשותפת בינינו. ואם יש לי מסר אחד להגיד, זה להתחבר לבני אדם אחרים, זה הריפוי שלנו. זהו, אני מקווה שהעברתי את המסר הזה